היא רשת מסטודון. מסטודון היא רשת חברתית בקוד פתוח. בדומה לטוויטר, המשתמשים יכולים ליצור לעצמם פרופיל, לפרסם הודעות, תמונות, סרטונים, וכמובן לעקוב אחר משתמשים אחרים. אורך ההודעות במסטודון הוא עד 500 תווים. הן מוצגות בסדר כרונולוגי. בניגוד לפלטפורמות אחרות, מסטודון היא מבוזרת. ברשת מסטודון אין שרת מרכזי, ולכן אין תאגיד או אדם מסוים ששולט ברשת מסטודון. כל פלטפורמת סושל אחרת נמצאת בשליטה של תאגיד כלשהו, או אפילו בבעלות של אדם יחיד שיש לו שליטה מלאה על הכל. אבל במסטודון, כל אחד יכול ליצור ולהפעיל שרת מסטודון משלו. זה נקרא אינסטנס. תוכנת מסטודון היא קוד פתוח, אז כל אחד יכול להקים שרת מסטודון משלו עם חוקים משלו. לכן אפשר להגיד שכל שרת משרת בעצם קהילה שמפעילה ומנהלת אותו לפי חוקי קהילה אמיתיים. ולא מדובר באיזה תאגיד גדול שעוקב אחרי הפעילות שלך כדי למכור פרסום וכדומה. רוב השרתים של מסטודון ממומנים בתרומות של המשתמשים עצמם. אבל איך שרתי מסטודון מתקשרים זה עם זה ויוצרים רשת? משתמשים בתוך אותו שרת יכולים לעקוב זה אחרי זה. בנוסף, הם גם יכולים לעקוב אחרי משתמשים בשרתים אחרים. לכן, עם זאת שכל שרת מסטודון מנוהל באופן עצמאי, המשתמשים יכולים בכל זאת לתקשר עם חברים בשרתים אחרים באופן חלק וזורם. אם קהילות רוצות יותר פרטיות, הן לא חייבות לתקשר עם שרתים אחרים. כלומר, ניתן להגביל, לחסום, ואפילו להעיף משתמשים בעייתיים. העיקר הוא זה. מסטודון היא רשת חברתית ששמה את המשתמש במרכז. בניגוד לרשתות החברתיות המסורתיות, מסטודון לא יכולה לפשוט רגל, היא לא למחירה, ובנוסף, קשה לחסום אותה למשל על ידי ממשלות מסוימות. המשתמשים חופשיים להצטרף לאיזה קהילה שהם רוצים ולתקשר עם מי שהם רוצים. כיום, בתחילת 2023, יש יותר מ8 מיליון משתמשים רשומים בהמון שפות, ביניהם אלפי משתמשים בעברית. הפדיברס, שהוא שם כללי לפדרציה הזו של שרתים, גדל בקצב מהיר. חלק מהשרתים כבר לא מקבלים חברים חדשים. אז לאיזה שרת להצטרף? מתחת לסרטון, לפחות ביוטיוב, יש רשימת שרתים בעברית עם קישורים אליהם. בכל אחד מהשרתים יש דף אודות, שבו אפשר לקרוא מה מאפיין כל אחד מהשרתים, מה הכללים שנהוגים בו, ומי מהם פתוח להרשמה, נכון לעכשיו. קדימה לפדיברס!